אקשן. שמי שמואל בוז'יקובסקי. נולדתי בפולין, בעיר רדומסקו, ב-1920, בחודש אוגוסט. הגעתי לארץ ב-1949, בחודש אפריל ב-49, ועברתי פה כל קליטה כמו כל בן אדם עולה חדש אז, כמו שער עלייה בחיפה, ואחר כך בית עולים בתלית, ועברתי לרמלה ביום עצמאות 1949, ועד היום אני גר ברמלה. זהו. עכשיו, בעיר רדומסקו זו הייתה עיר מחוזי של 40,000 תושבים. ביניהם היו 12,000 יהודים. היהודים היו מתחלקים בכמה קבוצות. היו קבוצה קומוניסטים, קבוצה ציונים מכל הזרמים, והיו גם חרדים כמו חסידי גור, חסידי, כל מיני חסידים. החיים היו רגילים. בגיל 4, אז לא היו גני ילדים וכל העסק הזה. היינו ישר לחדר בגיל 4. באתי לחדר, היה הרבי הזה, מה שלימד אותי, הוא עוד לימד את אבא שלי. אבא שלי הלך אצל אותו רבי. הוא היה יהודי זקן, יהודי טוב, לא היה מרביץ, לא היה תמיד ככה עם חיוך על הפנים לילדים. וככה למדנו. עבר עד גיל 6-7, שהוא כבר למד אותנו הכל, הוא אמר בעצמו, כבר אין לו מה לעשות פה אצלי, הוא צריך כבר יותר גבוה. הביאו אותי לחדר אחר, זה היה חדר שהיה נקרא דרכי נועם. זה היה 4 כיתות. היה כיתה גם א' ב', כיתה חומש, רש"י והלאה, כיתה ג' זה היה כבר גמרא קצת, וכיתה ד' זה הייתה כבר רמה ישיבה. ככה למדתי עד גיל 13. בחדר אנחנו היינו יותר שובבים מה שהיום בטח. הרבי היה אחד בכיתה ג' שהוא היה אומר, אתם עכשיו לא רוצים לשמוע מה שאתם מדברים, מה שאני לומד אתכם, אבל ביום חמישי, כל יום חמישי היה מבחן, מה שיודעים כל השבוע שלמדנו. אז חצי חדר היה בוכה, היה מרביץ לכולם. למה שאף אחד לא ידע שום דבר, ולא יגידו שהתלמיד הוא לא טוב, יגידו הרבי לא לימד אותם. וככה היה, למדנו. בגיל 13 עזבתי את החדר, אני רציתי ללמוד במקצועות יותר טכניים כמו אורט זה היה בעיר של סטוחובה, מרחק של 40 קילומטר, ושם זה היה אורט יהודי, אבל לא היה אפשרות. אבא אמר לי פשוט מאוד, אתה צריך כל יום לנסוע לשם, או שלהיות שם וזה עולה גם כסף, וגם ככה וגם ככה. וכל יום לנסוע זה גם לא תענוג גדול, עם רכבת אפילו. צריך לרוץ לרכבת איזה 2 קילומטר בערב בחזרה, אוכל גם כן. הוא אמר, זה לא יכול להיות. כסף זה צריך להיות הרבה כסף, זה לא לפי האפשרויות שלי. אז הוא אמר, בשביל מה, אנחנו פה, אני מנהל את העבודה בקורבנות, במקום לקחת בן אדם זר, אז יותר טוב אתה תהיה אחראי הכל. לא היה חסר לך שום דבר, שמה שאני צריך, אתה תקבל. ככה שלמה לך ללכת לשם, לעבוד אצל מישהו אחר, דרגרות, לא הייתי יותר מדי רזה וקטן ולא מפותח לעבוד בנגרות. בעבודות אחרות חייט,
זה אותו דבר מה שקובען. אז תעבוד בבית, וככה עבדתי עד מלחמה. מלחמה זה היה 1 לספטמבר בבוקר, התחילה מלחמה. זה היה יום שישי. ביום שישי בבוקר, לפני שעוד הכריזו משהו, כבר המטוסים גרמנים הפציצו את העיר. שם היה מפעל גדול, מתכת, אף אחד לא יודע מה היו שם מייצרים, אבל זה היה ענקי. זה היה שם עבדו אלפי אנשים. ואז הפציצו את זה, ובבוקר ב7:30 כבר ראינו איך שהביאו את המתים, את ההרוגים לבית חולים, וזה היה בדרך לבית קברות. והתחילה בשעה 8 רק הכריזו ברדיו ובעיתונים שיש מלחמה. יום הראשון של מלחמה היה, ישבנו בבית. כל היום היו מטוסים מסתובבים, פה הפציצו, שם הפציצו, פה הרגו, שם פצעו, וככה כל היום. בלילה, ביום שישי בלילה לשבת, אף אחד לא ישן, כולם הסתובבו בעיר, מה יהיה, מה לעשות. היה יהודי צלם, והאח שלו היה שכן שלנו. אז הוא נוסע עם אופנוע, היה לו אופנוע, הוא נוסע לכפר שם 30 קילומטר, והביא גוי עם עגלה, ונוסעים לכפר הזה. חשבו שזה ייקח שנים את המלחמה הזאת. שם העיקר, הגוי בא, המיסו את כל הדברים שלהם, ואנחנו ברגל לאחריהם. סגרנו את הדלת, אבא נשק את המזוזה ויצאנו מהבית. בדרך כבר אמרו, היו כבר מודעות שצריכים לעזוב את הבית מפני שגרמנים נתנו אולטימטום שאם לא יהיו דגלים לבנים בעיר, הם יפציצו את העיר. וככה היה, כשהיינו בקצה העיר, זה היה לא רחוק בבית הקברות, כבר הגיעו מטוסים והתחילו להפציץ את העיר. ראינו תמרות עשן ולהבות אש בכל הצדדים שם. ואנשים התחילו לרוץ לבית הקברות, בין הכפרים התחברו שם, התחברו. אני הייתי עם זה שעם העגלה הזאת נסעתי קודם קדימה, והם באו אחרי, והם עלו ברגל 30 קילומטר. ואני נסעתי עם אח שלי הקטן, ועם שני בנות קטנות, ילדות קטנות, בני 12, 11, של השכנים. הגענו לכפר, חיכינו עד בערב, הם באו כולם ברגל, ומה שיהיה הלאה. יום ראשון עבר בשקט. לא בשקט, אי אפשר להגיד בשקט, שזה גם כן שמענו שם הפגזות, פה הפגזות, כל הזמן היו הפצצות. ביום שני בבוקר כבר התחלנו להרגיש שהגרמנים קרובים. התחלנו לעזוב את הכפר דרך שדות, הגענו עד הנהר, נהר נקרא פיליצה. ושם לעבור את הנהר הזה, הוא היה עמוק, אי אפשר. אז היו גויים עם סירות, היו מעבירים תמורת תשלום די גדול, והעבירו לצד השני, התחלנו לרוץ בשדות, ופתאום באו שם עוד חיילים שהם רצו לכיוון ההוא, אמרו תמהרו, כדי שזה יכול לעבור תקף פה גם כן מטוסים גרמנים. הגענו ליער, ביער הזה הסתתרנו והתחלנו ללכת בלילות. ביום היה מסוכן, שזה הכל פתוח. מטוסים היו יורים על הבורחים האלה. ככה הלכנו עד יום חמישי בלילה. ביום חמישי הגענו לאיזה יער וישבנו ביער, פתאום
עברו טנקים גרמנים בלילה. טנקים גרמנים לכיוון ורשה, זה היה כבר 80 קילומטר מוורשה. והם כבר שעברו, אז נשארנו ביום שישי, ביום שבת, אז אנשים, אנחנו ילדים היינו, כולם. כל ההורים, האנשים, מה שהיו, אמרו, בשביל מה כבר לברוח הלאה, אנחנו כבר בשטח גרמני. בואו נחזור בחזרה הביתה. בשבת בבוקר, יום חמסין חום כזה, זה היה 9 לספטמבר. התחלנו ללכת הביתה בחזרה. עברנו איזה 20 קילומטר, חום נורא. כבר שתינו קצת מים והלאה. הגענו לאיזה כפר, בתוך הכפר עבר פלג מים. זה היה אחרי צהריים, היהודים שם בכפר הזה קיבלו את זה יפה, יצאו החוצה, מה שנשאר להם מהארוחת שבת הם נתנו, דגים והכל. ואנחנו נוער, ויצאנו החוצה קצת להתרנן. הורדנו את החולצות, הורדנו את הנעליים, יש פלג מים, נתרחץ קצת, נתרנן. פתאום בא אוטובוס, משאית גרמנית עם חיילים. הם, איך שהם באו על יד הפלג מים, הם קופצו ועצרו את המשאית וקופצו משם כל אחד עם הנשק שלו, ויצא הקצין והוא אמר, אנחנו עברנו פה קודם, זה הייתה סתם פרובוקציה, סתם להצדיק את עצמם, ופה נפלו לנו מסמכים. אם תוך 5 דקות אנחנו לא נקבל את המסמכים, אנחנו יורים בכולם. דרך אגב, היינו איזה 20 איש, גם גויים היו, של הכפר הזה, גם יהודים. ועמדנו על יד הקיר, אני ראיתי איך שהם מכניסים את הכדורים לתוך הרובה, והכל זה היה. פתאום בא אופנוע עם 3 קצינים, אופנוע גרמני עם סירה, אופנוע עם סירה, עם מקלע וקדימה. והם עצרו והתחילו לדבר עם החיילים. אצלנו הייתה אישה שהיא הייתה אישה אצילית, אישה יפיפייה, שהבן שלה דרך אגב היה גם איתנו פה על יד הקיר. והיא נולדה בגרמניה, והיא למדה בגרמניה, והיא דיברה שפה גרמנית יותר יפה, יותר טובה מאשר גרמנים בעצמם. והיא יוצאה החוצה והתקרבה לקצינים האלה, והיא אמרה, אנחנו עכשיו באנו לכפר. אילו ילדים שלנו, אנחנו כל הזמן איתם יחד. אילו היו מוצאים משהו, הם היו נותנים לנו לראות מה זה. הם לא, מה זה, הם יודעים גרמנית, מאיפה, מה הם צריכים את זה, בשביל מה? זה לא ייתכן דבר כזה. וככה שאנחנו, אין לנו שום שייכות לזה. הקצינים התרשמו, שאלו לאן אתם זה, והיא אמרה, אנחנו מרדומסקו, ואנחנו חוזרים בחזרה הביתה, ושם הפגיזו, ברחנו, עכשיו חוזרים. בסוף דיברו עם הקצינים שם, אמרו, תעלו על המכונית ותיסעו. והם נסעו ואנחנו נשארנו. למחרת בבוקר הלכנו עוד 30 קילומטר, עד זה היה יום ראשון, זה היה יום שני בבוקר, הגענו לכפר, לעיירה, שם 30 קילומטר מהעיר, ומשם עם הרגלות נסענו לרדומסקו. זה היה השבוע הראשון של גרמנים שפגשנו. גרמנים כל יום תפסו אנשים לכל מיני עבודות. מה זה עבודות? עבודות לרחוץ את המכוניות, לעשות כל מיני עבודות, מה שלא היו צריכים לעשות. תפסו בחורות ונשים לעשות תפיסה להם לבגדים. וככה זה היה. היה בשבוע הבא, יום שלישי, זה היה יום, נקרא יום שחור שלנו. גרמנים תפסו כל חצי עיר אנשים, יהודים,
ושם היו מקלטים שבנו את זה לפני מלחמה עוד, נגד פצצות. אז אנחנו צריכים לסתום את זה בחזרה. יותר קיבלנו מכות מאשר מילים. כל הזמן יום, מכות ומכות. אנחנו צעירים, עוד איך שלא יהיה הסתדרנו. אבל זקנים, היה להם ממש גועל נפש, זוועה, ממש. אנשים בני 50, 60, 70 אפילו. וככה הרביצו והרביצו, והגויים עמדו בצד, הפולנים, הידידים שלנו שהיינו חיים כל החיים איתם. היו בצד וצחקו, היו נחת מזה שיהודים מקבלים. למה שהם, היהודים היו יותר עשירים מהגויים, יותר יפה חיים. אולי לא עשירים כל כך, אבל יותר היו חיים יפה. שגויים היה לו כסף, דבר ראשון קנה וודקה. יהודי אם היה לו כסף, דבר ראשון היה קונה איזה חתיכה בשר בשביל המשפחה לאכול. סבא,